מת. היי שירה, את בטוחה שאת כל זה צריך לבחינה מקוונת? כבוד הדיקן? לא, לא שירה. כבוד הקריין. מה בחינות מקוונות? כבוד הקריין, אני מתכוננת לבחינות האלה כבר המון זמן ו... בכל זאת, אנחנו במאה ה-21. השתדרגנו. חלק מהבחינות עוברות להיות מקוונות. וההיערכות אליהן היא ממש פשוטה. כל מה שאת צריכה זה... עכשיו אני חדה. אוקיי, שנתקדם? אז מה צריך עבור הבחינות המקוונות? הנה, יש להצטייד במחשב אישי, חומרי עזר במידה ומותר, וקוד הבחינה. במהלך הבחינה, המחשב שלכם לא יוכל לשמש לגלישה או כניסה לתיקיות, ויהיה מנותב לממשק הבחינה בלבד. ודאו שמערכת ההפעלה היא Windows 8 ומעלה. לאחר מכן, התקינו את מערכת הטומאקס שדרכה תיבחנו, וייתכן שפשוט תיבחנו על גבי מחשב של האוניברסיטה. אז שימו לב להודעות. רגע, אבל איפה נבחנים? כעת, עם החזרה לשגרה, הבחינות המקוונות יערכו בקמפוס, ללא מצלמה ובהשגחה אנושית. אתה ידעת שלציפור הלאומית של תאילנד יש מספר שמות? שירה, אנחנו צריכים לסכם. סיכומים? רגע, אני אלופה בסיכומים. התכוננתם? בדקתם שיש הכל? עכשיו השלב הכי חשוב. כנסו לבחינת הדמה, ועם הקוד שקיבלתם, ודאו שהכל עובד. ההתנסות פשוטה וחשובה מאוד כדי להגיע מוכנים לבחינה האמיתית. במידה ונדרשת תמיכה בהתקנה, או בכניסה לבחינה, ניתן ליצור קשר בכוכבית 9392. בהצלחה בעונת הבחינות.